עד המשפט המותח שואל כל אחד יוצא למן כנאי רצון. אנחנו, רבותיי, צעים כבר שבוע לפני ראש חודש אלול, שבוע הבא, ביום שישי, אנחנו בראש חודש אלול. חודש הרחמים והסליחות, מה יש להגיד? אומרים אלול זה כבר מבינים הכל, זה כאילו כל מילה זה כבר, מה תגיד, מה מיותר, זה אלול. אז באלול, איך אמר אותו גדול? אמר, כל השנה צריך שיהיה אלול, אבל אלול שיהיה אלול. כן, כל השנה בן אדם צריך להיות טוב, מה זה? זה לא שצריך להיות פעם בשנה טוב. אבל באלול ודאי שצריך שיהיה אלול, שיהיה תכונה בשטח, שתהיה הרגשה. ובאמת פרשת שבוע שלנו ראה, ראשי תיבות ראו, אלול הגיע. כן, אלול בפתח. ורבותיי, באלול יש שני בחינות. יש בחינה של ברכה גדולה, של הצלחה גדולה, של צ'אנס גדול וענק. אבל מצד שני, רבותיי, יש גם חס ושלום, נקרא לזה כללה גדולה, נקרא לזה כעס גדול. האמת, פרשת שבוע שלנו כתוב, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. עד הברכה אשר תשמעו, והכללה אם לא תשמעו. אתם יודעים, מצד אחד, נתנו לך את חודש אלול. חודש אלול יש בו עוצמות גדולות ועצומות, של אני, כמו שדורשי רשומות, דרשו אני לדודי ודודי לי, ראשי תיבות אלול. הנה לידו ושמתי לך מקום אשר ינוס שמה, רוצה אשר יצח את רעהו בבלי דעת. הנה לידו ושמתי לך, אלול. אמנם לא לפי סדר, אלול. ומה לשם אלוהיך את לבבך ואת לבב, זריך אלול. כן? יש לנו איש לרעהו ומתנות לאביוני, אלול. זאת אומרת, יש מלא רמזים על אלול מכאן ועד אחר כך, אבל מה המשמעות? שהשם פותח דלת. השם פותח יד בתשובה כל השנה, אבל באלול זה משהו אחר. בעשרת יומי תשובה זה עלית על כולנה. יום הכיפורים שעת הנעילה זה עלית על עלית על עלית על כולנה. אבל מצד שני, רבותיי, בואו נזכור את הדברים של אחד מגדולי העולם שהאירו את העולם בתורתם. רבנו יונה גירונדי, אחד מגדולי הראשונים, רבנו יונה, שהוא בתחילת ספרו שערי תשובה כותב שתשובה זה פתח. הפותח יד בתשובה לקבל פושעים וחטאים, זה פתח. בואו תשמעו את התביעה. מה התביעה על אדם שלא חוזר בתשובה? אומר הרבנו יונה, משל למה הדבר דומה? אומר אדם שחוטא, למה הדבר דומה? למלך שלקח את האסירים ושם אותם בבית הכלא. והנה, האסירים האלה התחילו לחתור את המחתרת. אתם יודעים שכאלה חופרים בכלא, יש אנשים עם כפית, במשך שנים חפרו חפירה שבובקט לא עושה. כוח התמדה. ובסוף הם ברחו. אז הם ככה כל יום היו חופרים וחופרים, והנה המחתרת חתורה. רבותיי, כולם ברחו, חוץ מאחד שנשאר לשבת. אומר רבנו יונה, בבוקר מגיע הסורר, פותח את הדלת ורואה מחתרת חתורה. תמיד הם חסים את זה עם שטיח, אתם יודעים, אסבה. פתאום מחתרת חתורה, אף אחד לא נמצא שם, ויש שם אחד יושב ולא בורח. אומר רבנו יונה, לקח סוער את המקל שלו והיכה אותו. אמר לו, שוטה, הרי מחתרת חתורה לפניך, איך לא ברחת? הרביץ לו. וואו, זאת אומרת, היה לך לאן לברוח. למה לא ברחת? שמעתם את המשל? זה נראה לכם משל הגיוני?
משל קשה מאוד. הרב שח עליו השלום שואל, אומר, אני לא מבין את המשל. הפוך, אלה שברחו, הרי הם יתפסו אותם, יקבלו לשבת בכלא, אם היה מגיע לו 10, יתנו לו 20. על הבריחה מהכלא, על החתירה. זה שנשאר, צריך לתת לו צלש. תשמע, אתה בסדר, אתה בסדר, אתה שומר חוק. וואלה, חברים שלך לא ברחו, אתה לא ברחת? כך חנינה, לך הביתה. היית בסדר, לך. יכולת לברוח. אומר הרב שח, אני לא מבין את המשל. עונה הרב שח, עליו השלום, זכות להגן לכל ישראל, תשובה ניצחת. והרב שח, תדע לך, לאדם יש יצר החיים, יצר החופש. איך שהוא רואה פתח, הוא בורח. אין בזה היגיון, אין בזה שכל, זה דחפים פנימיים, שאתה רואה פתח אחרי שהיית בכלא ולא ראית אור יום, הדחפים שלך אומרים לך, ורח! ורח! אם אתה מסוגל להישאר, לשבת על כיסא באדישות, לראות את הפתח ולא לברוח, אומר הרב שח, זה מראה שהאדם הזה לא ירא מעונש של המלך. מה אכפת לי להישאר בכלא? יש אוכל טוב פה. יש כאלה, אנשים ברחובות, כל מיני נרקומנים וכאלה, הוא אומר לך, הוא מעדיף להיות בכלא. יש לו שם אוכל מסודר, יש לו מיטה. ברחוב אין איפה להיות. הוא מעדיף להיות בכלא. אומר הרב שח, על זה עיקה אותו הסוער. אם אתה לא מרגיש את ה... אם אתה לא ברחת, זה סימן שלא אכפת לך מהמצב שבו אתה נמצא. רבותיי, תדעו לכם, תשובה זה ברכה וכללה. התשובה זה ברכה גדולה. מצד אחד פתחו לנו את הפתח, מצד שני, רבותיי, זה תביעה עצומה. יש לך לאן לברוח. למה לא בורח, ידידי? למה? למה האדם תקוע? למה אתה עוצר? למה אתה לא זז? למה אתה לא משנה? למה אתה לא מוכן לעשות שינויים בחיים שלך? למה אתה בן אדם עליך נרדם? למה נרדם? למה? אשכנזים, אחינו אשכנזים, מתחילים לתקוע בשופר מראש חודש אלו אחרי תפילת שחרית. הרמב״ם כותב שאף על פי שהשופר בראש השנה הוא גזירת הכתוב, זה חוק של הקדוש ברוך הוא. מכל מקום רמז יש בו. אורו ישני, ישנים מתרדמתכם, הישנים באבלי הזמן. רבותיי, ישנים באבלי הזמן. אנחנו כל הזמן עסוקים בעולם הזה, ואנחנו שוכחים, רבותיי, שהעולם הזה יום אחד נגמר. תרצה, לא תרצה, צעיר, זקן, לא משנה מי אתה, הלו. גם אם אתה צעיר ונראה לך שיש הרבה זמן, דע לך שאין זמן, הזמן אף. ואם אתה זקן, אז בכלל. סתם כך צריכים לדעת שהרבה אנשים מבולבלים. החפץ חיים אומר, יש אנשים שהם שומעים שמישהו קטן, בר מינן של אבא ולא יהיה, ילד נפטר, תינוק נפטר, הם עצובים. אבל לא מדיבלים מזה. אני לא בגיל הזה כבר. אני בגיל של תינוק שהוא כל כך בסכנות, מערכת חיצונית. נבעל. הוא בצער, אבל תשמע, זה לא נוגע לו. הוא שומע על ילד שנפטר, זה כואב לו. אפילו הוא שומע על אדם בגילו שנפטר, בסדר, אז הוא היה חולה. אומר החפץ חיים, על מי באמת סליחה בן אדם נבהל? שהוא שומע מישהו שהיה בגילו, אז הוא מתחיל להעביד אותו. אומר, אבל על מי הכי אנשים לא שמים לב שמישהו נפטר? הכי הכי פחות? אחד מת בגיל 98. מה אנשים אומרים? מה אתה רוצה? הלוואי עליי, 98, מה אתה גנוב? מה אתה רוצה להישאר פה לנצח? די, מת. אומר החפץ חיים, וזו הטעות הכי גדולה. פה כולם צריכים לפקוד. אומר, למה? כי זה מראה לך, ידידי, גם אם לא תמות שאתה היית תינוק, וגם אם לא מתת שהיית בן 13, בן 17, בן 19, בן 28, 36, 54, הלו. אבל תדע לך, יש מקום אחד שכולם מתים בו. לפחות כשזקנים. מזה היית צריך לפחד. כי זה יום אחד יגיע. במצב הטוב. אם תחיה עד אז. אבל במסור לך זה יגיע. איך שם האנשים לא עוצרים, אומרים, בואי נה, עולם זה נגמר. אנחנו עסוקים בכל, רבותיי, אנחנו כל כך טרודים באיך להשיג עוד שקל, כל כך טרודים ב... וואו, המדינה הביאה מענק 750 שקל, ו-500 לילדים, וואו, והלוואי שהיו נותנים 2,000, והיו נותנים 2,000, אני אומר, הלוואי שהיה 4, היו נותנים 4 יום זו, שש-שמונה, היה 8-16, הרי המנגנה הזאת לא תוכל להפסיק, היו נותנים לך 100,000, והיו אומר, עליי, היו נותנים 200, זה ממש מיישר לי את הגב, אח שלי גב כמו שלך אי אפשר ליישר, אני מבטיח לך,
כזה גב לא יתיישר לעולם. אנחנו בלבלים לעצמנו את השכל. רבותיי, אם אנחנו היינו מתגעגעים לקדוש ברוך הוא, מתגעגעים לתורה, מתגעגעים לשלמות העצמית האמיתית שלנו, לא של הגוף, לעשות גוף משולש ולהיות, אני לא יודע מה, איזה מצ'יסטה. לא זה. השלמות המהותית שלמענה נשלחת לכאן, ידידי, שגוף, גם אם תפתח אותו כמה שאתה רוצה, אח שלי, אני מבטיח לך שבסוף לא ישאמר כלום. גם אם תפתח אותו, רבותיי, הכי חזק שיכול להיות, התולעים אוכלים את גם את הקוביות. הכל הם אוכלים. גם את הקוביות הם אוכלים. הכל. הם אוכלים קוביות של ורד הגליל, מה שאתה רוצה, הכל הם אוכלים. כלום לא נשאר. יש משהו אחד שהם לא יוכלו לאכול לך. רבותיי, זה המצוות והמעשים הטובים בעיצוב הנפש, הנשמה שלך, איך בנית אותה, כמה קידשת אותה, כמה יצרת לעצמך קדושה וטהרה מקדושת שבת, מקדושת מאכלים, מקדושת מאכלות כשרים, מברכות שברכת על האוכל, משמירת האוזניים, העיניים, המחשבה, הרגליים והידיים, לא לגעת במשהו שאינו שלי. רבותיי, ברוך אתה השם, אלוקינו, מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו. כל מצווה מקדשת את האדם, אנשים חושבים שזה בדיחה. כל מצווה, אתה נותן ידיים, זה מקדש אותך. אשר קידשנו במצוותיו. מצווה מקדשת אותך, בן אדם, מקדשת אותך, הופכת אותך להיות מישהו אחר. אשר קידשנו במצוותיו, מצווה אישה מברכת להדליק נר של שבת, את מתקדשת. את הולכת להעמיק וגברת, אשר קידשנו במצוותיו על התפילה, את מתקדשת. היא מדליקה נרות שבת, היא מפרישה חלה. אשר קידשנו במצוותיו של להפריש חלה תרומה, את מתקדשת. כל מצווה שאנחנו עושים, היא מקדשת אותנו, והיא עוד צעד בדרך אל השלמות. מי לא רוצה להגיע לשלמות? אבל על מה אדם שואף כל החיים שלו? תגידו לי את זה. אנחנו חפצי שלמות, אנחנו מאוד אוהבים שלמות. למה אנשים מעריצים אנשים, עושים לו נקדישך ונעריצך, כאלה עושים מגזימים, כבר מגיעים לקדושת כתר, כתר יתעלו לך אגב. מה? מאיפה זה בא? האדם מטבעו אוהב שלמות. צייר, מצייר מאוד יפה, וואו, אתה מעריץ אותו, וואו, למה אני אוהב שלמות? זה מדויק. זמר שר מאוד יפה, וואו, אתה מעריץ אותו, למה? בואי נה, הוא מדויק. יש כאלה זמרים, הוא שר, אתה נזכר בהלוויה של דודה שלך. וזה עושה לך ויברציות בכל הגוף, אתה מכבד, תקח אותו מפה. זה זמר? זה מתאים לשיר בהלוויות. זה לא זמר. זמר צריך להיות אחד שנוגע לך בנימי הנפש, ווואו, הוא עושה לך את זה. אתה מרגיש? כוח הנגינה הוא גדול מאוד. היכל הנשמות קרוב להיכל הניגון. הוא מעורר את האדם. לא סתם בתפילות עושים מנגינות. אתם חושבים, מה זה בית כנסת? זה כיסאות מוזיקליים? הלו? מביאים חזן שיודע לנגן. חזן, אומר רבי נחמן ברסלב בספרו ליקוטי מוהר"ן, זה מלשון חזון. חזן זה כמו נביא. יש בשמיים שני ציפורים, רבי נחמן. טוב, אני לא אכנס לכל הסיפור הזה. יש לזה כוח גדול, השפעה ענקית לאדם, הניגון על הנשמה של האדם. תראו, ביום כיפור יהודי שומע מנגינה. מה זה עושה לך? לך אלי תשוקתי. וואו, כולם קיבלו צממות, אה? מה קרה? מה עשיתי? כולה ניגון אחד. אחד מיני רבים של יום כיפור. שיננים, שאננים. אפילו הקטנות האלה של הבוקר ככה, אתם יודעים, הפזמונים של אחרי התפילה. וואו! בואי נה, זה מזיז לך. מה זה? אם אני אעשה לך את עוקד והנקד והמזבח, או אחות קטנה, וואו, אתה מרגיש את השערות זזות לך באצבעות, בידיים, מה קרה? כי למוזיקה, לניגון, יש כוח גדול מאוד. רבותיי, בקיצור, אנחנו אוהבי שלמות. אני רואה אדם מושלם, בנאי טוב, אני מעריץ אותו. אנשים אפילו מעריצים אנשים שיש להם רגליים, משלחי הרגל. נותנים בעיתות, הוא יודע להיות איזה, אני יודע מה, בועט בכדור, הוא מעריץ אותו. בואי נהיה איזה גולים, הוא מדויק. הוא יודע אם היד שלו לזרוק לסל, הוא מדויק. רבותיי, אנחנו אוהבי שלמות. ומה אנחנו עכשיו מתעסקים? באיזה שלמות של גוף? הוא בועט, הוא קולע, הוא מצייר. רבותיי, זה דברים חיצוניים שהם יישארו כאן. מה, אנחנו נהיינו ערבים? אתם ראיתם פעם איך ערבי קונה אוטו? יש זמבורה? הוא בודק את הצפצפה, וואלה זה אוטו טוב. מה קשור האוטו לצפצפה? צפצפה עולה 20 שקל. יש מנוע, יש גיר, מה יש שם? יש זמבורה? הוא מסתכל על האוטו חיצונית, הוא לא מסתכל פנימה. טוב, יש לזה גם תירוץ, זה לא קושייה. אצליים בכפר מביאים חלקים בשתי שקל, זה בסדר. זה החלק של האוטו שלך, של האוטו שלו, מה זה משנה, הוא עושה הזמנה, מחר הוא מקבל.
הכל בסדר. אבל אני אומר לכם עוד פעם, אנחנו לא כאלה. אנחנו יהודים, היהודי הוא מאוד מאוד ערכי. מאוד מעניין אותו להגיע לתוצאות אמיתיות. היהודי מאוד מאוד מחושב. אנחנו עם הספר נקראנו, לא סתם נקראנו עם הספר. אנחנו עם של מחשבה. מחשבת ישראל. בטלוויזיה, במערכות החיצוניות, הם מנסים לטשטש את זה ולגרום לנו להראות עצמנו טיפשים. לצחוק מכל קדושה, מכל טהרה, מכל דבר נשגב. לעשות מזה כאילו לא יכול להיות. אין להם שכל. לא ידעו ולא יבינו בחשיכה יתהלכו. הם אוכלים חזיר, הם אוכלים שפנים, הם אוכלים שרימפסים. הראו לי שהארוני הזה, זה הארוני הזה, גם אנשים מעריצים אותו. מה אתה מעריץ את הטבח הזה? שיש לו גבות שנראות כמו כידון של סוזוקי. מה יש לך להריץ אותו, תגיד לי? הבן אדם, הוא מראה לאנשים איך מכינים סרטנים, איך מכינים שפנים. תגידו, אתם רציניים? זה מה שמראים בטלוויזיה יהודית, זה גועל נפש, זה בושה וכלימה. אבל מה אני אומר? מה הפלא שאנשים כאלה יצחקו על כל קדוש ויקר? רבותיי, ונתמתם בם ונתמתם בם. אתה תמתמת את המוח. רבותיי, יש לו צינורות. יש צינור. אדם בא למטבח, פותח מים, סתימה. יש צינורות, זה לא שאין. מה קורה? יש אנשים לא יודעים. הוא גמר תגן, הוא שופך את השמן בקיור. מותר לשפור שמן בקיור? אתם יודעים איזה סתימות זה עושה? אנשים לא מבינים. השמן נדבק בדפנות, הצינור מכזה אובי נהיה כזה אובי. כי הכל בפנים נהיה לאט לאט שמן, שמן, שומן, שומן, עד שזה נסגר. יש צינור, אבל הוא סתום. יש צינורות שפע לאדם, משפע נהיה פשע, הכל סתום. הוא לא קולט. יש טלפון, הוא לא קולט. אומרים, תשמע, סלקום או אורנג' או אני לא יודע איך קוראים להם פלאפון, הקליטה שלהם לא טובה. הטלפון שלך דפוק. אין לך קליטה במערכת פה. הם משדרים, אתה לא מקבל. מהשמיים משדרים, טוב. אתה לא מקבל את התדר כי אתה סתום ואטום. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, לכל יהודי יש קשר עם הבורא יתברך. אבל יש מצב שהאדם עשה מצב של קרט. הוא קרט את נשמתו משורשה, ורבותיי, האדם הזה מרגיש נתק מוחלט. אנחנו צריכים להבין שזה נקרא כללה. נתק מהבורא זה כללה, והכללה, אם לא תשמעו, רבותיי, תשמעו מה חשבתי עכשיו בסייעתא דשמיא, עלה לי חידוש נפלא. והכללה, אם לא תשמעו, דלך. אתה רוצה לדעת אם אתה ברוך או מכולן? תראו איזה חידוש יפה עלה לי בסייעתא דשמיא, זכותכם. עכשיו נתפסתי. רק עכשיו הבנתי את התורה. עד עכשיו לא הבנתי כלום. עכשיו אני מבין. את הברכה אשר תשמעו. אתה רוצה לדעת אם אתה מבורך? אם אתה שומע בקול השם, סימן שיש לך ברכה. אתה יודעים מה זה ברכה? זה ברכה, זורם טוב. והכללה? אתה רוצה לדעת אם אתה מקולל חס ושלום? אם לא תשמעו, אתה לא שומע. מה זה אתה לא שומע? אתה שומע באוזניים, אבל זה לא חודר אליך. בא לשיעור, אני היה יפה. יפה ומה הלאה? בסדר, אתה יודע. לא עושה כלום. אח שלי, זה כללה. איך אתה הולך לרופא, עושה לך טיפול? גמרת את הטיפול, יוצא החוצה, נשארת אותו דבר. חבל על הדלק, חבל על הנסיעה, חבל על התור, חבל על הזמן שהתקשרת להזמין תור, חבל על הכסף אפילו על ה-20 שקל שקורא לך מהקדש של מכבי. חבל! וחבל על הטיפול וחבל על דאבדין. הכל חבל, כי לא עשית כלום. אתם יודעים כמה זה נורא בהיום? בן אדם שהגוף שלו לא מקבל את התרופה. בר מינן, יש אנשים, הגוף שלו לא מקבל את התרופה. אין, לא מקבל. יש אנשים נרקומנים? שברוב שיש להם סם בגוף, אי אפשר לעשות להם טיפולי שיניים. אתם יודעים למה? הוא שם לו זריקת הרדמה, הרדמה חלשה, היא לא עובדת עליו בכלל. הוא בא להוציא לו את השן, אני מכיר מישהו נרקומן, אצלנו בשכונה היה, בשכונת המשל, הרופא שם לו זריקת הרדמה, הוא משך לו את השן, דפק לו בוקס, שלח את הרופא לאשפוז. באו משטרות, בלגן, אל תשאלו. הוא מזריק לו הרדמה, הגוף שלו מחייך, עושה את המסתלבט. וואלה, אני לוקח מנה 8 פעמים את זה, בקושי מזיז לי, אתה מביא לי, מה הבאת לי? הגוף לא מגיב. מתי יש סתימות בדרך? את הברכה אשר תשמעו. תדע לך, מי ששומע בקול השם, יש לו ברכה. הברכה שלו עובדת, המערכות שלו עובדות, הכל עובר. יש, אמנם לא בהקשר הזה, אבל זה מתאים לנו. יש סיפור מארוך חיים הקדוש, זכותי הגן עלינו והכל ישראל. רבנו חיים בן עטר. היה ענק שבענקים. קודש קודשים היה. אתם יודעים, הבעל שם טוב הקדוש היה אומר, הוא בחינת נשמה של משיח, ואני בחינת רוח. אם אנחנו ניפגש, בא המשיח. הם עשו הכל. הבעל שם טוב ניסה להגיע לארץ ישראל, היה לו בים, שערות, הוא כמעט מת.
הוא ניסה כמה פעמים, הוא אמר, מהשמיים לא נותנים לי להגיע. האור חיים הקדוש היה מבהיל. מבהיל. הקדושה שלו, עבודת השם שלו, זה משהו שלא נתפס. והאור חיים הקדוש מסופר שפעם אחת איזה יהודי אחד שהיה לו בית, ובבית היה לו שם, ליד הבית שלו, היה לו כרם ענבים, וכל מיני פירות. והיה לו שם איזה נער מפקה, משהו פלא, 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 משהו פלא פלאות. ופתאום רבותיי, אחרי כמה שנים, יבא שם עיין ונחצה סעילה. עיין התייבש, הפירות מתו, הכל הלך, לא נשאר כלום, הכל חרוך. בא לו הרחיים הקדוש, אומר לו, רבי, מה זה? למה ככה? למה ככה? למה? תראה מה זה, הכל כל כך יפה, הכל נעלם. מה פשרי ומה חטאתי? האור חיים הקדוש מסתכל עליו ואומר לו, ידידי, תדע לך, ברכה זה שפע. הגמרא במסכת ברכות מביאה בפרק כיצד מברכים, שמי שנהנה מן העולם הזה לא ברכה, בלא ברכה נקרא גזלן, מעל בקודשי שמיים. הרי זה מעל בקודשי שמיים, ועליו נאמר, גוזל אבי ואמו, ואומר אין פשע, חבר הוא לאיש משחית. גוזל אבי ואמו, הוא גוזל אביו, שזה הקדוש ברוך הוא, ואמו זו כנסת ישראל, זו השכינה הקדושה. חבר, ואומר אין פשע, מה פשעתי? חבר הוא לאיש משחית, מי זה איש משחית? רבותיי, תקשיבו טוב, למי דומה האיש הזה? הוא דומה לירובעם בן נבט שחטא והחטיא ישראל בעבודה זרה. לא נצחפתם כבוד הרבנים? לא בירך! מה לקחת אותו עשיתם בן עובד עבודה זרה? שבו מה מסביר. הבן איש חי, הבן יוסף חי מבגדד, זכות להגן בכל ישראל, בספרו בן יהוידע. אומר הבן איש חי, תאה לך, גוזל אבי ואמו ואומר אין פשע. מה זה אין פשע? אין שפע. בגללך אין שפע. חבר הוא לאיש משחית, הוא חבר של ירובעם בן נבט שחטא והחטיא את ישראל במה? בעבודה זרה. אתם יודעים מה היה עם ירובעם בן נבט? ירובעם בן נבט לא הרשה לעם ישראל לעלות לרגל. הוא העמיד פרוזדאות, שוטרים. מי שיעלה לרגל הוא הורג אותו. והוא עשה שני חגים, הוא המציא מהראש שלו רגלים, והוא שם עגלים בדן ובבאר שבע, והם היו צועקים אלה אלוהיך ישראל על ידי שם תומה שהיה בתוכם, ואנשים היו משתחווים להם, וזה היה, תלכו לשם במקום לירושלים. תראו לעצמכם, ישראל במקום לעלות לירושלים, להר הבית, שלוש פעמים משנה רק כל זכוכה את פני אדוני אלוהיך, במקום אשר יבחר, בחג המצות, בחג השבועות, בחג הסוכות, ולא ירד פני אדוני רקם, איש כמעט נדע את ידו, כי ברכת אדוני אלוהיך אשר נתן לך, הוא רוצח אותה, מי שעולה הוא הורג אותו, נותנים להם תלו שתחבים כל זה לרגל. את זה משווים אדם שעובד, שלא בירך, נו באמת. אומר אור החיים, אומר הבן איש חי, תדע לך, זה בדיוק אותו דבר. אתה יודע למה? מה עשה ירובעם? בית המקדש, שהוא לא נתן להם לעלות, עזוב את העבודה זרה לרגע, שהוא לא נתן להם לעלות, מה הוא עשה? רבותיי, בית המקדש היה מביא שפע לעולם. בית המקדש, אנחנו יודעים, הגמרא במסכת כתובות מספרת, כשהיה בית מקדש בנוי, היו פירות, רבותיי, הפירות של ימינו זה לא הגרעינים של הפירות של אז. אתם יודעים איזה גודל הייתה חיטה? כמה חיטים נדרש ממני היום לקחת כדי לעשות לחם אחד? אלף? אלף גרגירי חיטה? אלפיים? יכול להיות. אתם יודעים איזה גודל הייתה חיטה בזמן של בית המקדש קיים? אומרת הגמרא, חיטה הייתה בגודל של כליות של שור הגדול. ראיתם פעם כליות של שור? זאת אומרת, מחיטה אחת אתה עושה איזה ארבע לחם. הבנתם את היחס? 4,000, 5,000. ענב אחד. ענב אחד. רבותיי, ענב אחד. שם אותו על כיסא, סלוחו, מכניס ברז, שנה שלמה שותה יין. תנסו בבית, לקח את ענב אחד, שימו לו ברז, תראה מה יצא לכם. עם איזה לב אתה צריך לקחת. מה תיגע מענב אחד? אפילו אם תצריך את זה לטיפות בעין, לא יספיק לך ענב אחד. מה אתה עושה איתו? תראו כמה איבדנו. איבדנו את הברכה בגלל בית המקדש. הוא היה מקור הברכה. כל הברכה והשפע יורד לעולם דרך בית המקדש. שירובעם בן נבט עצר את עם ישראל לעלות למקדש, הוא עצר את השפע. אומר הבן איש חי, זה בדיוק אותו דבר. כשיהודי מברך על משהו, בירכתי על פרי העץ,
נתתי כוח בפרי העץ הזה, כוח ברכה להמשיך הלאה, כמו ברכה. הברכה מלשון ברכה, הברכה מתפרצת ומתרחבת על כל אגפיה, על גדותיה. ברגע שלא בירכת, עצרת את הברכה מאותו מין, שבדיוק כמו ירובעם בן נבט. כך מסביר רבי נשחי הקדוש. אין פשע, אין שפע. אתה עצרת את השפע. אומר האור חיים הקדוש לאותו יהודי, אתה אומר לי שהיה לך בשדה, אני ראיתי, היה לך כרמים, והיה שם איזה מעיין פילי פלאות, נכון? ואתה שואל למה? אני אגיד לך למה. אתה פשוט לא מברך. אתה לא מברך. וכשאתה לא מברך, נגמרה הברכה. כשאתה תתחיל לברך, ותברך בכוונה, לא סתם לזרוק מילים, מרן כותב בשולחן ערוך, לא יזרוק ברכה מפיו. ברוך אתה, עצור. אולי לרגע נסתכל על התפוז או על מה שאנחנו אוכלים ונסתכל על היופי שלו, נגיד וואו איזה יצירה, ואז נברך. תראה, זה, תראה פתאום איזה מבט נהיה לך על הברכה. פתאום וואו, בורא פרי העץ. הרב לסרי, השם ישמע אותו, סיפר, אתם יודעים, הוא... אז הוא סיפר שפעם אחת הזמינה אותו איזה אחד צפונית כזאת שחזרה בתשובה. הזמינה אותו לתל אביב לתת דרשה לבנות. אז אומרת לו, אתה יכול לבוא כזה, כאילו כזה, לתת שיעור כזה, כאילו כזה, לבנות כזה? אז אמר לה, תראה, אם אני אבוא כאילו, אז תחשבי שכאילו באתי, וכאילו וכאילו, והכל בכאילו, וכאילו כבר חזרתי, וכאילו כבר זה היה. אז אמרת לו, לא, זה לא כאילו כזה כמו שאתה מבין, זה כאילו אחר. אמר, הבנתי פה שהכל פה כאילו, אין ברירה, אני אגיע לשם, לדעתי שאני הולך לתפוס שם הקטעים של החיים. אומר, אני מגיע לשם, אומרת, בנות, הצלחנו כאילו כזה להביא את הרב לסרי כזה, וכאילו כזה הולך להיות פה ערב כזה, נפלא כזה, וכאילו כזה, אבל תראו, לפני זה אני חייבת לתת ברכה. אז היא לקחה כוס מים, ואמר, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שהכל, אבל מה זה שהכל נהיה בדברו? הרב לסרי אומר לה, הפסק! שזה הפסק? זה מה זה כזה? כאילו כזה, מה זה כזה שהכל כזה? כן, כזה, כזה. הכל כזה, כן. אוקיי, אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת. היא אמרה את זה בהתלהבות. בסדר. היא אמרה את זה בהתלהבות, והשם ודאי שמח בזה, כי היא בתחילת דרכה, אוקיי, אנחנו לא באים להגיד לה משהו לא טוב. אנחנו לא יודעים מה לפני הקדוש ברוך הוא, אוקיי? ותראוך התלהבה מהברכה. אני מסתכל על זה בפן החיובי דווקא. תראוך התלהבה מהברכה, כאילו, הבאה שלה זה הכל היה בכזה, כזה, כזה, אז היא באה גם לקדוש ברוך הוא עם כזה. אתם יודעים? כאילו, מה זה כזה שהכל כזה? וואו, וואו, כזה, הכל כזה. היא באה לקדוש ברוך הוא גם עם הכזה, הכל בסדר, אז בסדר. בסדר, שהיא תבין, ודאי, אני מבין שהיום היא בעלת תשובה כמה שנים, בטח שכבר היום לא תגיד כאילו כזה, ולא שהכל כזה. תגיד שהכל נהיה בדברו, הכל בסדר. אבל תראו מה זה התלהבות, אתם יודעים למה? כי באמת נכנסה באורות. אתם יודעים, בעלת תשובה בתחילה הוא באורות. ולאחרי זה שעושים לו כיבוי אורות, זה נהיה נורא והיום. זה נורא והיום. כל הרידינג נפל לשלטר. פתאום הוא, כבוד הרב, אין לי מוחין. אין לי מוחין. הוא כבר נהיה מקובל גם, אבל נהיה לו מוחין. מה זה אין לך מוחין? נכון, נסגרו האורות, כמו שבעל שם טוב אומר, בהתחלת הדרך השם נותן לך, אומר על הפסוק, כי נער ישראל ואוהביהו, הבן יקיר לי אפרים, עם ישראל נקראו הבן יקיר לי אפרים, עם ילד שעשועים, כי מדי מדברי בו, זכור סירנו נאום השם, ילד קטן, אבא נותן לו יד, ומעלה אותו ללכת, תעתי, ואבא מבסוט מכל צד, וואו! אפילו שזה עם יד, אבל הוא, בואי נע, דינוק אחר שעוד לא בנוי לזה, הוא לא יכול אפילו לעמוד. אבל עצם העובדה שהוא מציג את הרגליים שלו, אפילו שאתה רואה אותו, כולו משך של אחד למטה ושבע למטה ונוגע כמצליף, אבל בסדר. לאט לאט, שעה ברור שהצעדים כבר נהיו יותר מדודים ויותר חכמים, בואי נע, יש לו את זה, אבא מרשה לעצמו פתאום לעזוב לו את היד, והוא, תעתי, וכולם עומדים, הוא הולך לבד, הוא נופל, בוכה, הוא בוכה והם צוחקים. מה אתם צוחקים? מה אתם מסתלבטים עליי? מה יכול היה כאן מרביץ לכולם, עלה מפרק אותם? מה אתם צוחקים? אתם מסתלבטים עליי? לא, אנחנו שמחים. מה אתם צוחקים שנפלתי? לא, אנחנו שמחים שהצלחת ללכת ארבע צעדים. זה שנפלת, זה הסיבה שפעם הבאת תלך שש צעדים ולא תיפול. אתה תיפול בשש, פעם שמונה, שבע יפול צדיק וכאן, בסוף תעמוד. אומר רבה, לשם אתם הקדוש, זה בדיוק הדרך של האדם. כתבוכו לוקח אותך, בהתחלה נותן לך יד. נער ישראל ואהבהו, תעתי, זה האורות.
זה הרגע הכי גדול, ידידי. אנשים רואים את זה כירידה. נפלתי. אין לי אורות שהיה לי בהתחלה. אח שלי, זה לא נפלת. עכשיו אבא עזב לך את היד כי הוא מאמין בך שאתה יכול ללכת לבד. בהתחלה צריך אורות כי אתה עוור. אבל אחר כך, שאומר לך, יאללה, היא תהלך לפניי ויהיה תמים, סע קדימה. והיה עם שמוע, תשמעו. אומרים חזל, מה זה עם שמוע, תשמעו? מה פעמיים? והיה עם תשמעו, מה זה שמוע, תשמעו? אומרת הגמרא, עם שמוע בישן, תשמע בחדש. מה זה אומר? אדם שמסוגל לשמוע עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם דברי תורה, ודברים שהוא שמע אותם, ואף פעם הוא לא אומר שמעתי, הוא תמיד מתלהב ומתפעל מחדש. על זה נאמר, והיו הדברים האלה אשר אנוכי ניצבך היום על לבביך. שאין תלמוד לומר היום, ומה תלמוד לומר היום? מה הוא רוצה תלמוד לומר, תלמוד לומר? הפשט הוא כזה, מה הפסוק בא להגיד? היום? אשר אנוכי ניצבך היום, רק היום! רק היום, אדום מתוק! מה זה רק היום? מחר לא? אשר אנוכי מצוויך היום, אומרים חז"ל, היום לעשותם, ומחר לקבל שכרם, זה נכון. אבל אשר אנוכי מצוויך היום, כל יום ויום תרגיש כאילו היום ציוויתי אותך. כל יום יהיו בעיניך כחדשים. אין להתיישן בתורה. אין דבר כזה, רבותיי, להתיישן בתורה. אנחנו צריכים כל שנה ששומעים ראי אנוכי נותן לפניכם היום, כל אלול כאילו זה האלול הראשון. כל בוקר, כאילו זו פעם ראשונה שאני אומר מודה אני. כל ברכת בורא פרי עץ, זו הפעם הראשונה שראיתי תפוח. זו הפעם הראשונה שראיתי אפרסק, זו הפעם הראשונה שאני רואה אבטיח. אה? מעריכים אבטיח? מה זה אבטיח? אתה לא מעריך אבטיח, אה? אתה רוצה להזכיר לך שהיית נראה כמו אשכולית? אתה זוכר, לפני שבועיים במוצאי תשעה באב? איך היית את אבטיח במוצאי עצום? אני הייתי נינה מן האדום, האדום הזה. ורק אכל את זה במוצאי... אתה שומע אנשים, מה זה יוצא להם מהפה קולות? וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים. מה קרה? אבטיח. הלו, אתה תתרברב שיש לך. תסתכל כשלא היה לך איך היית נראה. תגיד לקדוש ברוך הוא תודה, כי בלי אבטיח או בלי כוס מים אתה לא שווה גרוש. בצום הרגשת בדיוק איך אתה נראה אחרי צום. כמו ואב גרירה ידידי. לולב הגזול והיבש. זוכר איך היית נראה? גמור, מת, משתול. אין, אי אפשר לחיות בלי אוכל. אז איך אומרים תודה? תודה. יש כאלה? אין תף וו דלת ה. יש. מי דחזיל גמור? אבל תודה. הוא הבין, הבין, הבין. ברוך אתה... מה אתה עושה? אל דאג, השם מבין אותי. אתם מכירים את אלה? השם מבין אותי, אתה תתערב. זה דיבור בין בן לאבא. זה דיבור בין בן לאבא, או בין אבא לאהבל. זה בן אדם נורמלי? הלו, ברוך אתה. אם היית מבין שזה מחל עליך ברכה, היית מתקמצן באות? אות! היית מתקמצן בה, אני שואל. אות, אות, אות. אמרתי לכם, יש תוספות במסכת ברכות. תוספות דן, הוא שואל, הגמרא אומרת, דן, האם לברך? ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ, או ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, מוציא לחם מן הארץ. האם עם A או בלי A? הגמרא אומרת, בהמוציא, יש מחלוקת אם גם לשעבר משמע או גם לעתיד. מוציא, כולי עלמא לא פליגי, שזה גם עבר וגם הווה. ומה הגמרא פסקה להלכה? אתם רואים מה אנחנו אומרים היום? מה אנחנו אומרים היום? המוציא. שואלים התוספות, ריבונו של עולם, לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. הגמרא אומרת שבמוציא אין מחלוקת, ובהמוציא יש מחלוקת, ותפסת להלכה את מה שיש בו מחלוקת, ומה שאין מחלוקת לא תפסת. היית צריך להגיד, אם מוציא אין בו מחלוקת, ברוך אתה השם לכל העולם, מוציא לחי מן הארץ, למה המוציא? שאלה קשה מאוד. תשמעו תשובה של תוספות, אחים יקרים, ותבינו מה זה אות אחת בברכה. עוני מהתוספות, יש כאן בעיה רצינית, אתה צודק. מצד הדין היו צריכים לפסוק הלכה, מוציא לחם מן הארץ. אבל זה בלתי אפשרי. אתה יודע למה? כי אם היית אומר, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, מוציא, שמת לב, שני ממים מתנגשות. העולם, מוציא. היינו מבליעים מם אחת. מלך העולם, מוציא. חסר מם. העדפנו את הקטע שיהיה מחלוקת, לקחת אפילו דבר ששנוי במחלוקת ולא לקחת את ההוא שלא שנוי במחלוקת כדי לא לאבד מם אחד. מם. מלך העולם מוציא לחם מן הארץ. שואלים את התוספות, רגע, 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 שנייה. ובמה הם ממשיך אתה אומר?
המוציא לחם מן הארץ. הנה פה גם גנב תמם. לחם? מין. מה? גם פה יש בעיה. אומרים את השפות הצודק. אבל פה אין לנו ברירה. לא היה לכם להגיד המוציא לחם מן הארץ. כי כך לשון הפסוק. להוציא לחם מן הארץ ויין ישמח לבב אנוש. כך אומר דוד המלך בתהילים. אין לנו ברירה. זו לשון הפסוק. אבל איפה אפשר לתקן, מתקנים. ולכן רבותיי, תראו מה זה אות אחת. בן אדם יגיד לי. עד דינק, מה זה אות אחת? אח שלי, אני רוצה להוציא לך בטלפון שלך רק על חמה אחת. לא יותר. מה אתה אומר? אני רוצה במחשב של האוטו שלך, על חמה אחת בתוך האלקטרוניקה, להוריד לך. ג'וק אחד קטן. אתה יודע מה יקרה? האוטו שלך כבר לא ייסע כמו שהוא נסע, אם ייסע בכלל. למה? כולה עוד אחד! ג'וק אחד! חוט אחד! יש לך שלוש חוטים בתוך הקבל שאתה מכניס לטקע. שתיים, יש לך מינוס ופלוס ואחד הערקה. הערקה נשאיר אותו, נוציא את המינוס. נוציא את הפלוס. רק חוט אחד מתוך שלוש, בטל ב-60. יעבוד? יעבוד. מה זה? אם היינו מתייחסים רבותיי לדברים רוחניים בצורה שאנחנו מתייחסים לגשמי, היינו מבינים מה זה ברכה ומה זה כללה. כשם שרבותיי, כשרוצים משהו שיהיה שלם, כשרוצים שהוא יהיה טוב, רוצים שלמות, אישה תלך לקנות עכשיו ספה. שימו לב רבותיי אל אישה. זה לא רק אישה, זה גם אתה. אבל אישה זה הרבה יותר. הגבר פחות שם לב לזה, הוא לא מבחין, הוא יכול לא לשים לב. ספה, כתיפה, בורדו. וואו, איזה ספה. ידיות מעץ, רגליים מניקל. וואו! כמו של החשבראש. אתה רואה את זה, אתה שם מתחיל להגיד דברים בימי החשבראש. על רצפת בת ושש ומיטות זהב וכסף. אתה מסתכל על הספה בתור גבר, אתה אומר, אין דברים כאלה. אתה רואה שאתה עושה סיבוב מסביב לספה? למטה, איפה שאתה שם את הספה מול הקיר, אתם יודעים, אתם מצביעים אותה לקיר, אתה לא רואה את זה בכלל. פה לקראת הסוף יש קצת צבע דהוי, אני לא רוצה את זה. גברת, זה למטה, בריצה לא רואים, גם לא בהליכה, או בקושי בעמידה, ואם זה צמוד לקיר, בחיים לא תראי את זה. אני לא לוקחת את זה בחיים, גם לא בחצי מחיר. דהוי פה למטה, אני לא רוצה. אני רוצה שלמות. שימו לב רבותיי, איך אנחנו שואפי שלמות. על ספה שאני מבטיח לך, לא ירשו להביא את זה להלוויה. מבטיח. לא ירשו להביא להלוויה ספפה של עמינך, ולא ירשו להביא להלוויה גם את הספה הכי פשוטה. אפילו שרפרף של תשעה באב לא מרשים להביא. כי בקבר שוכבים, לא מרשים לשבת. אבי מאיר הוא היחידי שעומד. אבי מאיר בעל הנס הוא היחידי שנקבר בעמידה. למה? הוא אמר, אני אין לי זמן, יבוא המשיח, אני צריך לרוץ. כולם נקבור בשכיבה. אז שם אין כיסאות, ואין שפרפרפים, ואין כלום. אפילו גרביים אין, אין כלום. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אתה שואף שלמות? לפעמים בשטויות. כמו שאמרתי פה, אפילו לכאורה זה שטות. אבל לא, אפילו שזה מאחורה, זה כל הזמן יציק לי. תלך בבית, ותחשוב. שם, מאחורה, שמוד לקיר, למטה, יש קטע דהוי. היא תלך עם זה יום ולילה, זה אוכל את הגולגולת. היא לא יכולה לישון. אתם יודעים מה זה מחשבה? פעם איזה רב אחד, היה הולך בדרך, הוא היה חכם גדול, גאון עצום. הוא הגיע לגור חדש בעיר. הוא הגיע לגור חדש בעיר, והוא לא ידע מה שנעשה בעיר. הוא לא ידע מה שנעשה בעיר, שיש שם איזה פחה אחד, מופתי, פחה, פח זבן, אני יודע מה זה, צפרדע. והוא היה עושה צרות ליהודים. כל שבת, יום שישי, ביום שלהם היה עומד ונועם נגד היהודים, ונגד התורה, ונגד הכל, והיהודים עושים צרות, והיהודים, אתם דברי הסץ בלע והסתה. אבל זה פתאום קלט את זה, אומר, בוא'נה, מה זה הדבר הזה? ככה, כולם שותקים לו. אני חנך אותו. הוא לא ישגח אותי בחיים שלו. בא אליו הרב, יום שישי אחד, אבל הוא, אדוני הפחה, שלום עליכם, מה שלומו? אני שמעתי עליכם דברים גדולים, בטח גדולים, גדולים ועצומים. אמר לו, או, זה קיבל כבוד, אתם יודעים, התחיל להשמין, כן, כן, כן. אמר לו, תגיד לי, אני רק רוצה לשאול אותך שאלה, אני בזמן האחרון חושב על זה, אני רואה שכבודו יש לו זקן ארוך. איפה שם את הזקן בלילה? מתחת לקרית או מעל הקרית? לא יודע. תבדוק, תגיד לי למה אני קצת מסובך עם זה, גם לי יש זקן ארוך. רבותיי, שבוע שלם הוא לא נרדם. שם את הזקן על הקרית,
עד היום הוא לא התעסק עם זה. הכניס אותו מתחת לכרית. אחר כך הכניס אותו מתחת לחולצה. אחר כך דחף אותו בתוך האוזן, דחף באף. הוא לא נרדם שבוע. אחרי שבוע פוגש את הרב, תגידי, מה עשית לי? מה אמרת לי לעשות? מה אתה רוצה? עד שלא חשבתי על זה, זה לא הפריע לי. פתאום זה מציק לי. פתאום זה מציק לי. כן, יש דברים שאתה לא שם אליהם לב. זה בטבעיות שלך, זה עובד. אבל אני אומר, רבותיי, את הברכה אשר תשמעו, עצם העובדה שאתה שומע, האוזן שלך פתוחה והלב שלך פתוח, לא רק האוזן. שמעו ותחי נפשכם. והיו הדברים האלה שאנו הולכים לצווך היום, איפה? לא על אוזניך, על לבביך. שיהיה לך בלב. בעל שם טוב הקדוש אומר, נכון, לא כתוב, זה לא בתוך לבביך. אפילו שזה יהיה על לבביך, אתם יודעים, זה יושב רק על הלב, אבל לא נכנס ללב. אומר שיהיה על הלב. יום אחד הלב ייפתח, ופתאום כל מה שלמדת עד היום, פתאום הכל ייכנס פנימה. נכון, אבל עדיין. ברכה וכללה. אחים יקרים את הברכה אשר תשמעו. כל אחד מאיתנו צריך לשמוע בקול השם, חייב לשמוע בקול השם. זה חוב שכולו זכות. להיות בן של מלך, להיות נציג של המלך. להיות אותו אחד שגיבורי כוח עושה דברו, לשמוע בקול דברו. שאני נתין נאמן של מלכו של עולם. אני גאה. אני גאה. אחינו האשכנזים לא נוהגים ללכת עם ציציות בחוץ. המשנה ברורה כותב שמי שהולך עם ציציות בפנים, עתיד ליתן את הדין. למה? המלך נתן לך כזה דבר יפה. למה אתה הולך איתו בחוץ? למה אתה הולך בחוץ? למה אתה לא מתגאה בזה? מה אתה מתבייש בזה? אמנם שהספרדים לא נהגו בזה, מטעם הקבלה, רבנו הארי אמר שציציות צריכים להיות בפנים. אבל האשכנזים הולכים זה בחוץ. יהודי צריך להתגאות במה שיש לו. לא להתבייש. סיפר פעם, אחד הרבנים, הוא סיפר שהוא ראה במו עיניו איזה יהודי אחד מבוגר, מבוגר מאוד, בין 70 ומשהו, 75, קרוב ל-80 שנה. הוא היה לו מלא איתורים מהצבא, מלא איתורים ומלא דרגות, אז הוא יום יום היה לובש את הבגדים של הצבא, בן אדם זקן! עם כל העיתורים, הוא עושה סיבוב, וכל רבי עקיבא מלמעלה ועד למטה שיסתכלו עליו. ככה אתם יודעים, להראות נוכחות וואו, וואו, וואו. אמר הרב, תראה מה זה. הוא קיבל כמה אותות מהצבא, שכולנו יודעים באמת לאן זה שווה. מי באמת מעריך אותך ומי חושב עליך. כאן הקדוש ברוך הוא נתן לכל אחד ואחד מאיתנו אותות הצטיינות, כשרתם לאות על ידיך ותטפות בין עיניך. להתגאות במצווה. להתגאות בזה שאני הולך כל היום, יש עליי ברית מילה. דוד המלך למנצח על השמינית, מזמור לדוד, שהיה בדוד בבית המרחץ, בכה, אמר, אני ירום מן המצוות, אבל שיסתכל וראה, בוא הנה, יש לי ברית מילה. אמר, סס אנוכי על אמרתך כמוצא שנה לרב. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת. השאלה למה אני מתייחס? לעולם הזה? לשלמות של העולם הזה שהיא שלמות שהיא אינה שלמות כלל ועיקר? כי כל השלם בעולם הזה הופך בסוף להיות בלבק ונעלם, בלבק עלה? גם אתה עצמך? או לשלמות רבותיי אינסופית? שזה הבורא יתברך, זה התורה, זה המצוות שהם עומדים לעד ולעולמי עולמים. אין להם שום עניין של כילוי, עניין של העלמות, עניין של הפסד. אין דבר כזה. יש. תמיד יש את אחד השירים, אחד הפתיחות שאומרים. בן אדם, למה תדאג על הדמים ולא תדאג על הימים? כי הדמים אינם עוזרים והימים אינם חוזרים. רדוף אחרי התורה והמצוות כי הם לעד עומדים. כמה זה אמיתי? רדוף! רדוף, רבותיי, כמה אנחנו רודפים אחרי כסף? אם תבקשנה ככסף וכמטמונים תבקשנה, אז תבין יראת השם. לכן אני אומר, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, אנחנו אוהבי שלמות. בואו נשאף לשלמות הפנימית האמיתית שלנו, שהיא תישאר לנצח.
לנצח. לא נשקיע באיזה דבר קלה ונפסד. חפץ חיים עליו השלום אומר, משל למה הדבר דומה? אומר, אדם אחד היה לו כסף. לא היה לו כסף, סליחה, אז נסע למדינת הים. אתם יודעים, תמיד אנשים אומרים, נעשה את המזל במקום אחר, משנה מקום, משנה מזל. אז הלך לחוץ לארץ, בזמנו נוסעים עם ספינה, חודשים בשביל להגיע לחול. הלך למשך כמה שנים לעשות כסף, ובאמת מזלו שפר עליו, הצליח. עשה, הביא מכה, כמו שאומרים היום. עשה, בואו נגיד, 2 מיליון שקל. 3-4 שנים לא היה בבית. הוא רוצה לחזור הביתה, אבל מה יהודי טוב עושה? מנסה להכפיל את מה שהרוויח. עיניים גדולות. אמר, ריבונו של העולם, בוא נעשה חשבון. איך אני יכול להכפיל את הכסף? וואו, אני רואה שמוכרים פה בשר מאוד בזול. אצלנו מוכרים בשר, קילו, צלי כתף, ב-100 שקל. פה מוכרים ב-20. בוא הנה, אני מוכר את זה פי 5. אפילו פי 4. אני עושה את הסכום שלי פי 4. בכל הכסף הוא קנה בשר. מילא את זה בבטן האונייה, ארגזים של בשר, והם נוסעים 6 חודשים. אין מקררים, אין כלום. גם אם קררים זה פק תוקף. מה קרה? באמצע הפלגה, יום, יומיים, 3, צחנה עולה עד לשמיים. ריח של בר מינן של נבלה. רב החובל צועק, מה זה פה? מה יש כאן? מה זה? עד שגילו שיש לו שם בשר. אתה מטורף! לא מספיק שהפסיד את כוס כספו, צעקו עליו וביזו אותו, וזרקו לו את הכל למים. באו הקרישים, עשו נברך שאכלנו בשלו. עשו זימון. ברוך שאכלנו משלו בטוח היינו, נהנינו לו עם הראש, חזק וברוך, אשריך, אין עליך, אין כמוך. הלכו הביתה. הוא הגיע הביתה, כל המשפחה מחכה, נו מה הבאת? קדחת. 5 שנים הלך ולא הביא כלום. רבותיי, זה הלך רק 5 שנים. בן אדם הולך לעולם הזה 70, 80, 90, 100 שנה, כמה שיותר, עוד יותר גרוע. כי הביזיונות יותר גרוע. 100 שנה היית שם, מה הבאת? אכלתי לפה. אכלתי כפה, אכלתי זה, אני יודע מה, בקלאווה, אכלתי קבב, אכלתי שישליק, טיילתי, ומה הבאת? מלא תולעים. זה מה שהוא הביא. אוכל לתולעים. התולעים עושים זימון. נברך שאכלנו משלו. אכלנו אבו, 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 אכלנו. אכלנו אותו. מה נשאר? כלום. במה השקעת כל החיים שלך? יראו לך את כל ההשקעות והחשכונות. איך זה יראה בעיניך? אומר הגאון מווילנה באיגרת שלו, כל הכסף והזהב יראה בעיניך כמו חיצים בעיניים. בזה השקעתי את חיי, טיפש מטופש. הרי זה בלה, קלה, לא נשאר מזה כלום. הייתי עם אשתי והילדים שלי היום במושב יסודות, נסעתי לישיבה של הבן שלי, אז נכנסנו שם לרפת. רבותיי, הפרות האלה רק אוכלות. שמים להם קש, והיא מוציאה את הלשון, עכשיו זה רחוק. הלשון שלה כזאת, והיא עושה ככה. הוא עושה איסור של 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 דש של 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 מעמר, עושה חבילה ויאללה. מה אומר לי הבן שלי שיהיה בריא, מיכאל? אומר לי, אבא, סתכל, מסכנים, יש אנשים כאלה כל יום רק אוכלים, אין להם כלום בחיים חוץ מלאכול. תראה אבא, מה הם עושים כל היום? אמרתי לו, זה מה שהם אוכלים, אוכלים ומוציאים, אוכלים ומוציאים. זה כמו בלנדר, תוכן שופכים לכוס, עושים שייק. אתה מסתכל שם, רבותיי, הפרות דורכות, חוץ מכבודכם, כזה גובה של גללים, כזה גובה. הן טובעות בפנים, מסכנות. הקטע האחורי, הורידו אותו כבר עם טרקטור, אתה רואה את ההבדל בגבעים, אתה אומר, ריבונו של העולם, תראה מה יש מזה. מה נשאר מכל האוכל? גללים. זה מה שנשאר. כזה אני רוצה להיות. אדם הוא בהמה? מה אני רוצה להיות? אוכל ויושן? זה הבהמה עושה טוב מאוד. ומותר האדם מן הבהמה עין, אמירה ידע נשמה, כי הכל אבל. הגובה שלך זה ידידי בנשמה הגדולה שניתנה בך, שניתנה בנו, שניתנה בך, בי, בכם, בכולנו, בילדים שלנו. זו העוצמה שלנו, לא הגוף. רבותיי, בגוף תמיד בעלי חיים ינצחו אותנו. ובזה אני אסיים. בגוף תמיד ינצחו אותנו. אתה יכול לנצח בשחייה. אולימפיאדה, עושים תחרות שחייה. תביא להם לעשות תחרות עם דג קטן. מי שיכול עליו. אתה רוצה לעשות תחרות בהורדת ידיים? תן לך לעשות עם גורילה. מה אתה אומר? היא תעשה לך הורדת ידיים, הורדת יד. היא תביא, תחזיק את היד, תעשה ככה. הנה יד. מה אתה רוצה לעשות? קפיצה לגובה? אתה יכול ללכת נגד דלגנים, לראות איזה זינוקים יש להם. מה אתה רוצה לעשות? זינוק מעץ לעץ? אתה רוצה לעשות אחרות עם קופים?
מה אתה יכול לעשות? בוא תגיד לי. רבותיי, תגידו לי, תנו לי משהו אחד שהאדם יכול לעשות תחרות עם בעל חי. בכל ינצחו אותנו. כוח מול אריה. אתה יכול לאכול כמו אריה. וואלה, אני רוצה, אוהב לאכול. אתה יודע כמה אני אוכל? אתה מסתלבט? ראית פעם מחיפופוטם פותח את פי בקדושה ובטהרה בשירה וזמרה? ראית? אתם ראיתם תפריט יומי של פיל? רבותיי, לא אוכלים. מה שאתה אוכל בשנה, הוא אוכל בחצי שעה. אתם קולטים על מה אני מדבר? מה, לישון? אמרתי לכם, לישון אתה בדיחה. כמה אתם ישנים? 4 שעות בלילה, 5 שעות, 8 שעות, 12 שעות. התנין והנחש והדוב יושנים חצי שנה. יש פה מישהו פעם ישן חצי שנה? כן, בסגולה. מי ישן חצי שנה? רבותיי, תקשיבו, שום דבר. יש רק דבר אחד, שבעל חיים לא יוכל לעשות, ורק אתה יכול לעשות אותו. יודע מה זה? ומותר האדם מן הבהמה עין. במה אתה מעל הבהמה? אומר הרב חידה עין, ראשי תיבות אמירה, ידיעה נשמה. זה מה שאתה יכול להיות מעליה. בדיבור שלך, במחשבה שלך, בתורה שתלמד, בנשמה שיש בתוכך. זה בהמה אין נשמה. בהמה במה, זה מה יש. לכן אני אומר, אחים יקרים, כל אחד מאיתנו יקבל את פני החודש, שאלול הבא עלינו לטובה, עם סבר פנים יפות, עם פנים לעתיד יותר טוב, יותר רציני, יותר אמיתי, יותר מהותי, יותר השקעה על הפנים ויותר, יותר פחות רבותיי להשקיע בחוץ, קצת יותר פנימה. וואו, ואז אתה תרגיש באמת אושר פנימי, לא דמיונות, משהו שבתוכך השתנה. נזכה בעזרת השם. לעלות ולהתעלות את הברכה אשר תשמעו, שנזכה לברכה אשר תשמעו, והכללה חס ושלום, זה רק על שונאי ישראל שהם לא שומעים בכל השם. נזכה לגאולה שלמה.